ערב טוב, אנחנו רוצים להתחיל את הערב. פרופסור יואב גלבר, ראש מוסד הרצל לחקר הציונות ולימודה באוניברסיטת תל אביב, מר ארי זסלר, מנהל קרן איך. חיפה, חיפה. מה אמרתי? אה, תל אביב. חיפה, סליחה, טעות. היום אנחנו בסימן חיפה בכלל. מר ארי זסלר, מנהל קרן אכט, גברת אופרה רימון, מנהלת מוזיאון אכט באוניברסיטת חיפה, דוקטור משה הלוי, חבר הנהלת קרן אכט, מר דרור זסלר, חברי הנהלת מכון ז'בוטינסקי, יושב ראש המכון, מר פלג תמיר, יושב ראש הוועדה האקדמית, פרופסור ארי נאור, השרים לשעבר, חיים קורפו ומשה ארנס, קהל נכבד. ביום כ"ח באב תרס"ט 1909, כלומר לפני 100 שנה בדיוק, נולד באנטוורפן ליעקב ואלה אכט, בנם רודולף צ'רלס, שלימים נודע כראובן אכט, דוקטור ראובן אכט, הלו רודי, לפי ידידיו הקרובים. לפני 100 שנה החלה מסכת חיים שכרוכים בה פעילות עסקית וציונית יוצאת דופן של אחד האנשים המיוחדים בתולדות הציונות בימי טרום המדינה ובעשורים הראשונים לקיומה, אדם שרבה תרומתו לשיבת העם היהודי אל מסלול של חיים נורמליים, עם ככל העמים, עם מדינה ריבונית משלו, פרלמנט, ממשלה, צבא, שפה, תרבות, משק מפותח וכלכלה איתנה. אדם שהאמין בדרכו של זאב ז'בוטינסקי, פעל לצידו והיה גם יד ימינו תקופה מסוימת של ראש הממשלה מנחם בגין. אכט היה בן למשפחה עשירה בעלת חברה, חברת ספנות ומחסנים בנערות מרכז אירופה, סטודנט מצטיין לכלכלה ובעל תואר דוקטור במדע המדינה, שמשחר ילדותו נכבש לציונות ולימים לציונות הרוממה של זאב ז'בוטינסקי. כמוהו ראה את הסכנה הפיזית הגוברת לעם היהודי על אדמת אירופה, כמוהו ואולי בניגוד לבני משפחתו שלו, היה נחוש לפעול ולהירתם לפעולות ההצלה של עליית אף על פי. לספורט הלאומי, כפי שקרא לעלייה הזאת זאב ז'בוטינסקי, תרם אכט את עונו באלף ועונו בהי. רבים מהם היהודים שחבים לו ולשאר פעילי ההפלה הרוויזיוניסטית את חייהם. המיצג האור קולי שנמצא כאן מאחורינו, בתוך תפאורה דמוית ספינת רעועה, ממחיש את מאמצי ההצלה שעשו אכט וחבריו באותם ימים הירואיים. שמו של דוקטור אכט קשור כמובן בנושאים הכלכליים שקידם, במיוחד בשנותיה הראשונות של המדינה, ימי שלטון מפא"י, כאשר הניף את דגל היוזמה החופשית אל מול הכלכלה הסוציאליסטית המדשדשת, כאשר הקים בכספו את מפעל ממגורות דגון בחיפה, שניצב אולי כהתרסה מול ההסתדרות האדומה. הוא הוכיח את כוחה של היוזמה הפרטית והמשק החופשי, את היכולת להקים מפעלים יצרניים, ליצור מקומות עבודה מועילים, יעילים, וגם לטפח כוח עבודה טוב, איכותי, שאינו נצרך לשביתות כל שני וחמישי. שמו של דוקטור אכט נקשר כמובן לתרבות ולמצוינות במוזיאונים שהקים ושקמו בהשראתו לאחר מותו, בעיקר בעירו חיפה. אין זה מפליא על כן שכבר ראו שלוש ביוגרפיות על דוקטור אכט, מאת צבי הרמן, הנער והגרעינים, מאת משה שמיר, אגדת חיים, ומאת משה הלוי, חולם ולוחם, וגם יצא לאור ספר יובל לכבודו לציון מלאת לו 70 שנה, כלומר לפני 30 שנה. וכאשר ראה אור ספר יובל זה, ראובן עוד היה עמנו. היום, במלאת 100 שנה להולדתו, דוקטור אכט כבר מזה 16 שנה שאיננו עמנו, אך מפעלותיו הציבוריים, תרבותיים, מוסיפים לקום, לשגשג על מפת הארץ בזכות הקרן שקמה להנצחתו, בזכות ידידיו הפועלים למילוי צוואתו, כמובן בזכות הביוגרפיות והמאמרים על אודותיו. זכינו בימים אלה גם לאוטוביוגרפיה שלו עצמו, הספר הזה, שנכתבה גרמנית ותורגמה לעברית, יצאה לאור על ידי זמורה ביטן, תחת הכותרת שבה הגדיר מנחם בגין את האיש, הג'נטלמן האחרון. ספק אם אכט עצמו היה נוטל אותה לעצמו.
ארי זסלר מניע ראש בשלילה. הספר אגב נמצא למחירה כאן במבואה, מי שמעוניין. בספר היובל לדוקטור ראובן אכט מובא דבר ראש הממשלה מנחם בגין תחת הכותרת חולם לוחם בונה. אקרא קצת מקצת מן הדברים ברשותכם. כותב מנחם בגין, ראובן אכט הוא אחד האישים המופלאים בציונות של ימינו, הוא בא אל דגלם של הרצל, נורדאו וז'בוטינסקי בימינו רב, את כל ליבו מסר לציונות הממלכתית. הוא היה מוכן למלא כל תפקיד ועשה גדולות ונצורות בימים הגורליים בשטח ההצלה, הלא היא עלייה ב'. פעילותו בשטח זה הייתה רבת תנופה. הוא נד מארץ לארץ ולא פסק גם מתוך סיכון עצמי לפעול למען אחיו בני עמו. יש לציין את העיקר, ראובן אכט עשה במו ידיו להצלת אלפי יהודים לא רק מרדיפות אלא גם מסכנת תאי הנאצים. הקשר של ראובן עם ארץ ישראל הוא של אהבה עמוקה לכל אבן, לכל רגב אדמה. זאתי אהבת מולדת למופת, אומר מנחם בגין. כאהוב בן את אמו, כך אוהב ראובן אכט את ארץ ישראל. ראובן השתתף בכל המערכות למען תקומת האומה במולדתה ההיסטורית. בתקופת מלחמת השחרור, בשנות ה-40, התנדב לעזרת המחתרת, ושוב מתוך סכנה עצמית מתמדת, הושיט לה את מלוא עזרתו. בימים בהם המחתרת פירושה היה לא רק מסירות ונאמנות, אלא גם קבלת עול, רדיפות וסכנות. לאחר קום המדינה החליט ראובן אכט לא רק לעלות לארץ ישראל, אלא גם לעזור בבניינה. ידוע לנו כי לא קל היה לו להקים את מפעל דגון, מכשולים רבים עמדו בדרכו, אך הוא גבר על כולם. הקים מפעל למופת, בייחוד ביחסים בין ההנהלה לבין העובדים. ואין זהו אחד המפעלים הגדולים והפורחים בארץ. מפעל דגון, אומר בגין, חוסך למדינת ישראל מטבע זר בסכומים עצומים, הכל מתפארים בו בפני משקיפים ומבקרים. אין חקר להתעניינותו של ראובן אכט בארצנו, בעמנו ובעברם. הוא הקים הוצאת ספרים רבת תפארת, שעל ידה מוצאות לאור יצירות של העבר הרחוק והקרוב של עמנו, וכן מחקרים רבי חשיבות בהיסטוריה של ישראל והציונות. ראובן אכט אינו פוסק לחקור באוצרות הארכיאולוגיים של ארץ ישראל. אין זו סתם אהבה. ראובן רוצה להוכיח כי אמנם כן, הציונות המודרנית שבה הוא דבק אינה אלא המשך לקשר של אלפי שנים הקיים בין העם היהודי ובין ארץ אבותיו.